יבוא בוקר טוב רבי. בוקר? כבר הגיע הבוקר? אכן רבי, כנראה כשלומדים בחשק והזמדה כמו הרבי לא מרגישים שהזמן עובר. אכן רבי ינקל, התורה היא כה מתוקה, כה מחיה, כששקועים בתורה לענייני העולם אין שום חשיבות. רבי ינקל, אני שומע שהקהל מתחיל להתאסף בבית המדרש לתפילת שחרית. גש לשם ותצטרף לחסידים בהכנות לתפילה. אני אגיע מיד אחריך. בוודאי רבי. בוקר טוב רבי ינקל, מה שלומך? בוקר טוב גם לכם חסידים. נו, אצל הרבי, מה אפשר לומר? ברוך השם יום יום. נו חבר'ה, עוד לא סיימתם את התפילה? רב זיימן צודק, התפילה צריכה כבר להתחיל. אוי, אלה רשימות. השטריימלים של כל העולם. כן, בדיוק ככה.
ינקל, היום קצר והמלאכה מרובה. מיד לאחר שאסיים לסעוד פת שחרית, תכניס אליי את הרשימה של האנשים ליחידות להיום. בוודאי רבי. עכשיו. בדיוק כמו שהרבי הורה לי לעשות. טוב מאוד, טוב מאוד. אם כך, אתה עוד תראה שהכל יסתדר על הצד הטוב ביותר בעזר השם. יהיה שלום, רב מוישה. אצלנו באמת שיבוש ידוע, כשהמצב לא טוב לבעל שם טוב הולכים ניכנס, נבקש ונתבשע בתפילתם של צדיקים. תפילתו של הצדיקים מיוחדת, עולה היא למעלה ללא הפרעה, על צרות של יהודים היא פועלת, שיזכו לישועה במהרה. רפואה שלמה או שפע הצלחה לבעל שם טוב וגש, ואבקש ברכה עליי הוא יתפלל ועל כל עם ישראל, כי על ידי תפילה הצדיק תמיד פועל. פרנסה טובה, שלום במשפחה, אצלם צד תמיד תרופה לכל מכה, עליי הוא יתפלל ועל כל עם ישראל, ובעזרת השם הרוע יתבטל. בביטחון מלא אז ניכנס, נפתח בהשם שיקרה הנס, בקדושתו ובצדקותו עלינו יתיר בתפילה, שיותר לא נדע מצרה. בקדושתו ובצדקותו עלינו יתיר בתפילה, שיותר לא נדע מצרה. לא שומעים אותך. תגיד שוב. לא שומעים. נו.
איזה לא נעים. זה. רבי ינקל, הגיע התור שלי להיכנס לרבי? כן, אתה יכול להיכנס. יישר כוח. רב מיכאל, ברוך הבא, מה מביאך בצל קורתי? רבי, בואו מים עד נפש. כבר 20 שנה שאני ואשתי רחל נשואים, ועדיין הקדוש ברוך הוא לא זיכה אותנו בפרי בטן. רבי, אנא ממך, הושיענו. האם כך נגזר עלינו מלמעלה? שלא נזכה להעמיד דור ישור עם מויסקים בתורה ובמצוות? רבי, ברך אותנו, שנזכה לחבוק ילד משלנו. רב מיכאל, הרגע. ישועת השם כהרף עין. גם אחרי 20 שנה אסור לאבד את הביטחון בהשם. אז הרבי יכול לברך אותנו? שנזכה לפרי בטן בתוך שנה? ודאי. אין דבר גדול יותר מלברך יהודי. אני אברך אותך רב מיכאל. רגע אחד. מה? כי יש פה משהו לא ברור לי. יש פה משהו לא ברור. כן, זה חלק מהזה. במה מדובר, רבי? רב מיכאל, כאשר באתי לברך אותך ולפתוח עבורך את שערי השמיים שתזכה להתברך בבנים, ראיתי לפתע קטרוג גדול שמרחף עליך ועל משפחתך. קטרוג שמנע ממני לברך אותך, ואז לפתע התפוגג הקטרוג ונעלם כלא היה. אולי אתמול עשיתם משהו מיוחד שגרם לביטול הקטרוג? לא ידוע לי, רבי. אשתי ואני היינו בבית, כמו בכל ערב רגיל אחר יום העבודה. ומה עשיתם בבית? באמת, רבי, שום דבר מיוחד. פשוט לא יכולנו יותר לסבול את המצב, ונעמדנו להתפלל. אשתי עמדה בצד החדר, ואני הצטרפתי לתפילות שלה. התפילות שלכם. עכשיו הכל מובן. וזה בהחלט מיוחד, רב מיכאל. לתפילות שלנו יש כוח עצום למעלה, שיכול לחולל מהפכות שלמות. ובזכות התפילה שלכם, שבקעה מעומק הלב, נפתחו השמיים, והקטרוג שריחף עליכם נעלם כלא היה. סע לשלום רב מיכאל, ובשר לאשתך, כי בעוד שנה בדיוק מהיום, תזכו לחבוק פרי בטן משלכם. באמת, רבי? בעוד שנה יהיה לנו ילד משלנו? אכן כן, בעזרת השם. תודה רבה, רבי. תודה, רבי. יישר כוח, תודה, רבי. אני אצא מיד לבשר לאשתי. תודה, רבי. רגע. מה, רבי? רב מיכאל, הילד שיוולד לכם בעוד שנה בדיוק מהיום יהיה ילד לא רגיל, אלא ילד מיוחד, עם נשמה גבוהה. נשמה גבוהה? וזה דורש מכם אחריות וזהירות רבה, ולכן עד שהילד לא יגיע לגיל 6 שנים אסור לו לצאת מפתח הבית. זכור זאת היטב רב מיכאל, והשם יהיה בעזרך. בוודאי, רבי. כל מה שיגיד הרבי אקיים במלואו. תודה, רבי. בעזרת השם. רב מיכאל, אי אפשר כבר לחכות, משתוקקים לשמוע מה שרע בפנים, על פניך אפשר מיד לראות ששמעת על דברים משמחים. חסידי, אכן לא תאמינו, הבטחה קיבלתי שהנה במועד, עטו אליי אוזניים והקשיבו לכל מה שאספר לכם כעת.
הצדיק עליי ביקש בהרבת החנונים, שאזכה בקרוב להתברך בילדים, ובחסדי השם תפילתו שם התקבלה, ויוולד לי בן זכר בדיוק בעוד שנה. אשתי ואני נעמדנו לתפילה, קראנו השמיים בבכי ותחינה, ובחסדי השם הרבי לי גילה, קיבלנו הברכה לבן זכר עוד השנה. ברוך השם כמה נפלא, הרי זוהי כוחה של התפילה. יהי רצון שתמיד נזכה שתפילותינו תתקבל שם במרומים, בדיוק כמו תפילתם של צדיקים. יהי רצון שתמיד נזכה שתפילותינו תתקבל שם במרומים, בדיוק כמו תפילתם של צדיקים. מז'יבוז' אין בכל האזור שוק נפלא כמו השוק של מז'יבוז'. בוקר טוב לכם. מה חשבת, אדון שוטר? זה תה צמחים זה? וודקה משובחת, 96% קול. וגם זה בגלל שאשתי ביקשה ממני לא להגזים עם השתייה. אבל עד הבוקר ניגוד, לא תרצה לשתות קפה או שוקו כמו אדם מן היישוב? אני נראה לך מן היישוב? אדון שוטר, אני לא הספקתי לפקוח עיניים, כבר הופ, בקבוק נצמד לי לשפתיים. תיזהר, איגו! ממי אני צריך להיזהר, שוטרים? ממי איגור צריך להיזהר? בבקשה תיזהר. איגור בחיים לא נופל. איגור יכול ללכת ישר כמו סרגל. לך תביא חבל מאחד הדוכנים. בוא תהיה בדיחה טובה. נראה אותך הולך ישר ליד החבל בלי ליפול. הולך ישר כמו סרגל. לך איגוד, לך הביתה. שומעים את זה? או
שנים רבות שהוא עדיין לא זכה לילד משלו, נכנס לבית שטו וקיבל את מיטתו, אחרי שנה זכה באושר לחגוג ברית מילה לבנו יחידו. אבל זכרו, רק אחד קטן אבל מאוד מאוד חשוב, הבעל שטוב אחר כך מיד קרא לשוב, בעליו של הלב להישאר צמודים עד אשר ימלאו לו זה שנים. זה עובד. המורה בטוח שזה עובד. אבא, כן, חיימקה? למה כולם עומדים בשקט ומסתכלים עלינו? עומדים בשקט. וואו! אבא, איזה יופי כאן! ברור, חיימקה. אין בכל אוקראינה שוק יפה כמו השוק של ערב שבת של מז'יבוז'. וואו, כמה אנשים יש פה! ברור, חיימקה. הכי הרבה אנשים שראיתי זה היה אותך ואת אמא בסלון, ועכשיו יש פה מלא אנשים! חיימקה, תעצור! חיימקה, עצור! בגלל שיש פה מלא אנשים, אני מבקש ממך לעמוד לידי ולא להתחיל להתרוצץ כאן בין הדוכנים. אני מוכרח לסיים את הקניות שלי לשבת. אבל מה אני אעשה איתך בינתיים? זליג מוכר ירקות. שלום עליכם, רב מיכאל. מה חיים כסופה אומר על השוק שלנו במז'יבוז'? ברוך השם, רק דברים טובים. רק תעשה לי טובה. אני מוכרח לסיים את הקניות שלי לשבת, ולא הייתי רוצה שחיימקה הקטן יתרוצץ איתי בין הדוכנים. אני מבקש ממך, תשמור עליו בשבע עיניים. שלא יזוז מהדוכן שלך. תוך כמה דקות אני פה בחזרה. אין שום בעיה, רב מיכאל. חיימקה שלך יישאר כאן עד שיסיים את התפוח הזה. הנה, כך חיימקה. בסדר, חיימקה? אתה תעמוד פה ליד הדוכן של זליג, ואל תזוז אפילו מילימטר אחד, בסדר? איזה ילדון חמודי כזה. ילדונצ'יק, איך קוראים לך? אבא אמר לי לא לדבר עם אנשים זרים. איזה עבר חיים עשוי יש לך. הלוואי על כולם אבא כמו שלך. אבל אני לא איש זר. אתה יודע מי אני? אני אגיד לך מי אני. אני רב המשרתים של הפריץ של העיירה. אתה יודע? לאדון שלי יש ארמון שלם מלא במשחקים, וגם חדר אחד שעשוי כולו משוקולד, המיטה משוקולד, ארון הבגדים משוקולד, ואפילו הווילונות עשויים משוקולד. אתה אוהב שוקולד? כן. אתה רוצה לבוא איתי ולטום קצת שוקולד? ומיד נחזור לאבא האחראי שלך. ואני אוכל לקחת קצת בכיסים? למה קצת? תוכל לקחת מלא בכיסים. בוא מהר. הנה החבר. יונתן, לא עובד. נכון, כן להחליף. אני מחליף קדימה עוד מעט, כן, אמור לעשות את הפרט. הנה החבילות בשבילך, רב מיכאל. יישר כוח, תודה רבה. כלום? שאומרת השמועה? זה היום בפעם הראשונה. הבאת איתך לשוק את חיימקה הקטן שלך?
זה נכון בהחלט. לכן אני מאוד מאוד ממהר, ולא יכול לעצור ולשוחח כמו בכל פעם. הוא פשוט כבר מחכה לי, כאן, בדוכן של בדוכן של זליג? בדוכן של זליג? בדוכן של... זליג! איפה חיימקה שלי? מה הלחץ רמיכאל? זליג שלך נמצא כאן לידי ואוכל לי לאט לאט את התפוח שהבאתי לו. רגע, נעלם! חיימקה! חיימקה, איפה אתה? חיימקה! מה זה? חיימקה! מה זה? מה אתם עומדים ומסתכלים עליי? תעזרו לי מהר לחפש אותו! חיימקה! היי, איזה יום חם היום! יותר מדי חם! מי כיוון את המעלות במזגן מי? החום הזה הורג אותי, במיוחד שאני צריך להסתובב עם הפרווה הזו. אני לא יודע מי הביא לי אותה בכלל. משרתים? הנה אתה, משרת מצטיין. איפה כל החברים שלך? איך תקרא להם מיד? אני מעסיק חבורת משרתים ומופיע לי רק משרת אחד. לא ייתכן. מצבנו משתפר. 2 משרתים. איפה השלישי? לכו תקראו לו מיד, מה אתם מסתכלים עליי בעיני עגל? יום חם, מה ביקשתי? מה ביקשתי ביום חם? קצת אוויר, קצת להירגע, קצת להתעבר. תודה רבה לכם באמת. קדימה! נפנפו בנפנופים. יותר חזק! יותר חזק, אני לא מרגיש מאחורי הגב שלי. יותר חזק! מספיק! חבורת בטלנים, מחפשים רק איך להתעצל ואיך להתבטל במקום לעשות את העבודה שלהם. מה ביקשתי? קצת לנפנף לי, חושבים שאני מנגל. תראו מי אני רואה מגיע בשערי הארמון. המשרת איוון. בוא נראה מה הוא הצליח לעלות בחכתו הפעם. הנה, אתה רואה חיימקה? זה כבוד הפריץ ינוש. הוא אוהב שמנשקים לו את היד כשפוגשים אותו. לא קיבלתי פה נשיקה. לא, כנראה הוא מתבייש. בוא לפה ילדון קטן, בוא לפה, אל תפחד. משרתים? בוא לפה, תתקרב, אל תתבייש, ילדון קטן. בוא תספר לי. נו, המשרת איוון כבר סיפר לך את כל הסיפורים על צעצועים ומשחקים וחדר משוקולד שלא היה ולא נברא? תספר לי, מה השם שלך? חיימקה. חיימקה? קמח. מה אמרת עכשיו? איך קוראים לך? חיימקה. לא. ודאי שלא. לא. הקשב נא לי, ילדון חכם, הצעה מיוחדת שיש לי בשבילך. מהיום שמך משתנה, אלכס יקראו לך. את שמך הישן שכח מהר, אין לך צורך בשם כזה יותר. מהיום לבני מיד תקבל מעדנים פינוקים ופאר. אדוני הפריץ, כנראה שאתה קצת מתבלבל, אבל כבר יש לי שם וגם אבא, תודה לקהל. אין לי צורך כלל בשינויים כל מוזרים, אני רק רוצה לחזור מיד אל ההורים. ילדון שלי, אתה טועה, אם לא הבנת אז כדאי שתפנים, כי מהיום הכל שונה, יש לך הורים חדשים.
לא כדאי להיות טיפש, הבט סביב, ראה מה יש, הכל יכול להיות שלך, אם רק תשנה דעתך. לא ולא פריץ נוכל, אני חזק ולא אכשל, למרות כל הפינוקים שייך לי לעם ישראל. הקשב לי טוב, ילדון חצוף, נגמרו המשחקים, אין יותר אבא ואין יהודים, מעכשיו חייך משתנים. 3 חודשים יעברו, ואבא שלי הצער הגדול יבוא לך, ואז יראו כיצד הוא משנה הכל. טקס התפלה לנצרות תיערך בחגיגה גדולה, ואז סוף סוף אותך ינתקו מהילדות המשונה. תענוגים רבים ניצבים מולך, עומדים להיות שלך, ריבוי של ממתקים, אלפי משחקים נעים, עליך רק לומר שבהם אתה בוחר להמשיך. אל תתפתה למה שמציעים לך, אז מה אם זה יהיה שלך? ממתק מהר נגמר, משחק תוך יום נשבר, קיום תורה ומצוות רק הם נצחיים. אל תמשיך, חשוב היטב מה תוכל להיות בעוד כמה שנים, מקצועות תלמד מהמורים הכי טובים, חבל מאוד את כל זה להפסיק בקלות. תקבל אם תישאר עקשן, אל תעשה טעות, השכלה גבוהה תוכל ללמוד ולהקים, רופא רואה חשבון איש עסקים. התעורר, מה קורה לך? שים לבך לדרך שחינכו אותך, לימוד תורה הרי זו המטרה, מכל מקצוע היא הכי טובה, תורמת מצילה, עמוד איתן, תהיה אותי אתה, ותפילה שצדיק אדום הולדתה, חזור לך מהר לבטל, תמשיך לגדול כמו יהודי אשר. אל תיתן לאחרים אותך כך להטות, דע לך שאין דבר קשה מעול מצוות, את כל כולך אתה נותן, לאן אם זה רדוף מסכן. אלכס לא נברא ברירה אלא לעמוד אחר, בהחלטה אחת פשוטה, חופש תקבל, תחסוך לעצמך כל יום ללמוד תורה, להתפלל, את כל חייך תעביר באושר ובאר, על החלטה כזו לא תצטער.
שלי מאוד, המצב נורא כל כך. בני יקירי מידיי פשוט נלקח. אוי השם לי, רק כיצד דבר כזה קרה, מדוע לא זכרתי לשמור על ההוראה. יחד עם הברכה ציווי מפורש קיבלתי, שמור על ילדי הכת ולא להשאירו לבד. לא הייתי מספיק נבון ופיו פזיזות נהגתי, על טעות כה חמורה לעצמי לא אסלח לעד. יהודי יקר התעודד, הכל בהשגחה פרטית, הרי בנך לא סתם נולד, ודאי שיש לו איזו תכלית. עצור לרגע הדמעות, תחשוב מה כן יש לעשות, ובוודאי פתרון יעיל תמצא מהר מאוד. הנה כאן בפינה ניצב חסיד ידוע במסר, הבעל שם טוב מקורב, גדול מבין כל תלמידיו. ממנו תבקש אולי תצליח להציע ישועת השם כהרף עין, גש אליו עכשיו. רב פנחס! רב פנחס! רב מיכאל, במה אפשר לעזור? השמועה אומרת שהיית מתלמידיו הקרובים ביותר של רבינו הבעל שם טוב. אנא ממך, עשה משהו למען בני חיים כשנעלם. אני? מה אני יכול לעשות? אין לי קשרים לא עם המודיעין ולא עם המשטרה. רב פנחס, לך יש קשרים עם מודיעין של מה לא. אנא ממך, תעתיר עלינו בתפילה. בלעדי בני חיים כחיי אינם חיים. רב מיכאל, יש לי רעיון. בוא נעלה יחד, גם עם כל החסידים, לציונו של רבינו הבעל שם טוב. יותר יפה זהב. ונעתיר משם תפילה ותחנונים לזכותו של חיימקה. ובעזרת השם תבוא אליך הישועה. מה? עכשיו? בדיוק. ברגע זה ממש. אסור לחכות. חברה יקדישה. קדימה. השעה דופקת. בואו נצא לדרך. אוי רבניו, באנו הנה בתחינה, שתמליץ טוב בעדנו, את חיימקה הקטן מהר נמצא. הזמן עוזר, הימים כך עוברים מהר, המצב קשה מנשוא לא יכולים יותר, מאביב הוא נחטף ונלקח אל הפריץ הרחק, המצב שם מסוכן לזה אין שום ספק. לכן אנו כאן עומדים בבחינה נרגשת, שתרבה עלינו רחמים, שנוכל להציל לילד בעזרת השם בזכות כוחה של התפילה. נזכה כולנו עוד היום לגאולה שלמה. חזור הביתה
וארוז מיד צרור עם צידה לדרך. נצא מיד אני ואתה לביתו של הפריץ. מהר. ואתם חסידים, המשיכו בתפילה עד אשר אני ורמיכאל נחזור בעזרת השם עם חיים בריא ושלם. הצלחת משימת ההצלה תלויה בכם ובתפילותיכם. להתראות. גבירותיי ורבותיי, רוזנים, בעלי אחוזות, פריצים, אדונים נכבדים, התכנסנו כולנו היום בחצר ארמונו של הפריץ ינוש האהוב על כולנו על מנת לחגוג את הטבלתו של הנער החלש, בנו החלש של הפריץ. אבא, קבלו אותו בתשורות רמות ובמחיית כף אצילית. קבלו את הפריץ ינוש ואת הנער אלכס. סע. רוזנים, נסיכים ואנשי מלוכה, נמצאים אנו ביום מיוחד שהפיק עבורנו רב המשרתים. יום מיוחד כזה, כן, שגם את לב האבן של הפריץ ינוש, גם לב האבן שלי יכול להתרגש בימים כאלו. זה היום שבו יהפוך בני אלכס היקר, אוכל לאמץ אותו סוף סוף אל ליבי, כי היום הוא יהפוך להיות אחד משלנו. כל הכבוד, כל הכבוד. עידד לפריץ. איזה אומץ, באמת מהחינני. כבוד הפריץ ינוש, באמת הכנת עבורנו מסיבה נפלאה, אבל שמענו שיש איזו הפתעה. היכן ההפתעה? אני רואה שאתם כבר סקרנים לדעת איזו הפתעה הכנתי לכם לכבוד החגיגה הגדולה. אז אני שמח לבשר לכם. שימו לב, במיוחד שאני רואה את רובכם כבר מבוסמים משתיית יין מלוא גרונכם. אם כך, אני שמח לבשר לכם שבעוד רגעים ספורים תוכלו לזכות לראות במו עיניכם אורח דגול, אורח נדיר מיוחד במינו. רבים שמעו עליו, אבל רק מעטים זכו לחזות באור פניו. אני שמח להזמין לכאן אל החגיגה הגדולה את אבי היקר, הצאר ניקולאי השישי של כל אוקראינה. קבלו אותו בתרועות! אבי היקר לליבי מכל, הצאר ניקולאי השישי, ברוך הבא! אני שמח ממני היום לארח אותך בביתי הדל והצנוע לכבוד החגיגה הגדולה שבמיוחד הגעת אליה הרחק את כל הדרך עד לביתנו הקץ. אני שמח להעביר לך
את ברכתם משמם של כל בני מחוז מיקרונוביקה. יפה, יפה, יפה. קבלת פנים נאה ערכת בני. לא השתנית הרבה מאז הפעם האחרונה שראיתי אותך. שמנמן ואב קרס, מרבה בשתייה ומורגל בתענוגות העולם. החינוך בבית הניב תוצאות יפות, אבא. בוא ניגש לעניין, ינוש. בבקשה. איפה הסחורה? הילד. הילד המתוק, טהור העיניים. בבקשה, הוא לפניך, אבי. אלכס, גש לסבא שלך, הוא אבא שלי והוא סבא שלך, תן לו נשיקה על כף ידו. הוא קצת מתבייש עדיין. גש אל הילדון קטן, בן כמה אתה? עוד מעל בן 6. יפה. הבט לתוך עיניי. אני מבחין במשהו נסתר שמנצנץ בהם. משהו שונה שאיני רגיל בו. אמור לי, ינוש, מהיכן הילד? לא ליד הילד, אבל אני לא רוצה שיזכר. שאלתי שאלה פשוטה, ינוש, מהיכן הילד? הילד מגיע מאחד הכפרים הסמוכים. הוא בנם של אחד היהודים. יהודי. זה בדיוק העניין. ינוש, אתה הכנסת לביתך יהודי כדי להפוך אותו לנוצרי? בן טיפש כמותך, לא למדת ממני כלום! אבא, אבל מה זאת אומרת? אני לא מבין, הלא על כך דיברנו בינינו. יהודי? אתה שומע את מה שאתה מדבר? אתה רוצה להעביר אותו על דתו? אתה חושב שכמה טיפות מים שתתיז עליו יהפכו אותו לנוצרי? גולם אומלל! אבא, הרי כך תמיד נהגנו, מעולם לא השתנה הדבר. כך תמיד נהגנו הרי. שקט! אתה מעז לחלוק על אביך ינוש? אולי תרצה לאבד את המשרה המכובדת שתפרתי במיוחד עבורך? שתוכל להתגאות במשהו? עכשיו תקשיב, אין שום סיכוי לגרום לילד היהודי לשכוח את עברו. ואם תרצו לראות הוכחה, הבה נעשה ניסיון. הביאו לכאן יהודי שתראו בחוץ. לא משנה מי זה יהיה. קראו ליהודי שתראו מחוץ לבית. איזה יהודי שיהיה. כל יהודי שיעבור לפני הילד שהבאת לכאן יגרום לילד לרוץ לקראתו ולקרוא לו אבא, בלי שום סיבה. אבא! חיימקה! ברוך השם, ברוך השם. בבקשה, ינוש. הילד הזה יהודי בנשמה. שום דבר לא יעזור פה. תן להם ללכת. לכו מפה. אבל אבא... לכו מפה! אבל אבא, הרי בשבילו עשינו את כל החגיגה הגדולה, ודווקא... להחליף בגדים. דווקא אהבתי את הילד. אתה לא אהבת את הילד, אתה אוהב רק דבר אחד. מהו? לשתות! לשתות! נו, אז... לשתות, הבאנו כאן שתייה גם קצת, נו מה? לחיים, אבא, לחיים. לחיים, ינושקה, לחיים. אתם תמשיכו פה לחגוג, ואני אזוז חזרה לעניינים שלי. מה, אבל רק התחלנו את החגיגה הגדולה. מה זאת אומרת? כבר אתה הולך! כשתלמד לארגן אירועים שמתאימים לאבא שלך, אולי יישאר קצת יותר. בינתיים, יש לי על הכתפיים מדינה שלמה לנהל. היה שלום, ינושקה. היו שלום כולכם. להתראות! להתראות, אבא, להתראות! נתראה בזמנים טובים יותר! בשורות טובות! בשורות טובות! עכשיו שאבא עזב את כל החגיגה ונגמרו כל הטקסים הרשמיים, אפשר להתחיל לחגוג באמת!
מה זה? אבא חזר. אבא, מה קרה? בטח שכחת משהו, דבר כזה אצלי. הוא שכח משהו והגיע חזרה. תכרה ברך לפני מלכך, בן. כך לימדתי אותך לקבל פני מלכים ורוזנים אצלנו בבית. למה הגעת? זה מה שאתה שואל אותי. מה זאת אומרת? בסך הכל שאלתי, אתה השתגעת לגמרי! איפה התזמורת? למה התזמורת לא מנגנת את ההמנון הרוסי? או פזמון קבלת פנים? ואיפה משמר הכבוד שלך? כולם פה שטויים כאילו החגיגה התחילה בלעדיי! מה פתאום בלעדיך, אבא? מה פתאום בלעדיך? החגיגה הייתה פה בעיצומה, התזמורת נגנה פה את ההמנון. גם משמר הכבוד עמד דום! אתה חושב שאביך איבד את צלילות הדעת שעולה את זקנה? לא. שאני השתגעתי לגמרי? שאני לא שומע טוב? הנגנים שלך שטויים! משמר הכבוד לא יכולים להחזיק חרב ביד! מה אתה מספר לי סיפורי סרק? ואיפה הילד? קראת לי כדי להטביל את הילד היהודי לנצרות! היכן הוא? הילד? הילד... אבא, אני באמת לא מבין. אתה היית פה בעצמך ואמרת לי שהילד הוא יהודי אי אפשר לטפל בכזה מין סחורה. אמרת לו ללכת מפה כשקראת לאחד מהיהודים שהגיע לפה, אתה בעצמך. זה עובר כל גבול! חיילים! הוא טוען שהייתי כאן, ששחררתי את הילד, הבן שלי, שאני גידלתי, נוהג בי כאחרון המשרתים. הוא מוכר לי סיפורים מצוצים מהאצבע. אבא, אני באמת התכוונתי לומר באמת היה פה יש פה משהו שאנחנו לא מבינים. אבל אתה מדבר כאילו לא אתה היית פה, אלא כאילו היה פה מישהו אחר, לא אתה. בטח שלא. יצאנו לדרך מקייב לפני 6 שעות. ומה שהיה לנו בדרך, שלא תדע. איך שיצאנו מקייב, הגלגל של העגלה קרס. כשהחיילים החליפו את הגלגל, ברח פתאום סוס אחד מהעגלה. תקלות על גבי תקלות. וגם עכשיו, שהגענו לאחוזה שלך רק לפני כמה דקות, גם פה מחכה לי קבלת פנים אומללה, כי לא יודע מה דמיינתם לעצמכם. אני מבין, אבא, אני מבין שמשהו פה קרה מעל ההבנה של... קרה פה משהו. קרה פה משהו, אבא, אבל אני באמת לא יודע במה מדובר. אבל אל תדאג. ארגנתי לך את הבקבוק יין שאתה תמיד אוהב לשתות. וגם ארגנתי לך חדר מנוחה, שתוכל לנוח מעמל הדרך, בוא אני אראה לך אותו בעצמי. הנה החדר. הנה אחי, בבקשה. תראה איזה שמיכת פוך עם נוצות של ברווז נדיר מיוחד במינו. התקרבו אליי, תוכלו להתרשם. נסתרותם בדרכים, ברור שלא כולם יודעים את מה שכאן הראה ברגעים האחרונים. אל צריך לא להתרשם, הכל היה נראה טבעי, אך אז פתאום הופתענו והופיע צר שני. דוכי הראשון היה הבעל שם טוב במיוחד, לבוש פריץ הגיע מגן עדן הוא ירד. ברוך השם שכל זה הסתיים, בזכות תפילת צדיק חזרתי לביתי בריא ושלם. נזכור תמיד את כוח התפילה, עלינו מבקשת מעלה היא עולה. ברוך השם שכל זה הסתיים, בזכות תפילת צדיק חיים כחזר בריא ושלם. נזכור תמיד את כוח התפילה, עלינו מבקשת מעלה היא עולה. זה הזמן לומר בפניך. ניכנס אל התיבה, אל תיבות תורה תפילה, ובוודאי אז תינצל מפגע מכל רע, מבלבול ודרך. כולם, אני רוצה לשמוע.
המנון התלמוד תורה לשנת התפילה. כל התלמידים! כהן גדול ממש כמו קורבן שאז הוקרב ונשמה פריס ודנו בתפילה עכשיו. תפילה שוברת מחיצות. איזה כיתה מצטיינת בשירת ההמנון, חזק! איפה הידיים שלכם? היי! רם פרם! חוסי! כל הדברים שלי אליי.